טוב חמוד, תודה על מה שזה לא יהיה. היית מצוין. ביי. הבא בתור. טוב, אף אחד לא צריך אותך. חצאית לא מהתחפושות. ביי. ביי. ילדים של היום. טוב, מי הבא בתור? כן? כנס פשוט. איך הוא הלך? הגעתי לחטיפים של הקופיפי, הרעיון של החטיפים קופיפי. לא קופיפי, חופיפי. לא תופיפי? לא, זה לא תופיפי. בטוח לא תופיפי, בטוח לא תופיפי, באמת. איפה הקטיף? החטיף, רגע, אני אביא לך. הנה, זה לא תופיפי, זה בטוח. תודה. טוב, אתה אמור לגלם את האיש שהכי אוהב את החטיף הזה. קח אחד ביד, בבקשה. 3, 4 ו... לא 4 ו, קח אחד ביד. חצוף. לא לאכול. תודה. תגידי אקשן וקאט. עדיין לא התחלנו, אני רק צריכה להגיד לך מה לעשות. אוקיי. מה אתה עושה שם? אוקיי. טוב, חכה רגע, אני אגיד לך מה לעשות ותעשה. And action. כה משעמם לי בחיים. משעמם לך? קח חופיפי. איזה חטיף כה טעים. החטיף הכי טעים בעולם. איזה חטיף כה טעים. לא, אני רציתי לאכול. העיקר ראשה? לא. טוב, תביא אחד. לא אמרתי קאט! לא אמרתי קאט, אבל למה? אני בטוח יפטרו אותי. לא.